עכשיו אל גיבורי גבעת התחמושת. לפני 50 שנה, ביוני 67, התחולל אחד הקרבות הקשים ביותר במלחמת ששת הימים, הקרב על גבעת התחמושת. 50 שנה אחרי, הגיעו הלוחמים מגדוד 66 לשחזר לראשונה את הקרב לעיני המצלמות ולספר כל אחד על צעדיו בתעלות והקרב האישי שלו. אנחנו מארחים הערב באולפנינו את אחד מהם, אמנון נויבך, תודה רבה שבאת לאולפנינו, שלום לך, לילה טוב. אני רוצה להחזיר אותך דווקא למקום הזה שבו נמנעתם במשך שנים גם להגיע לתקשורת, גם לחשוף את הסיפור הזה, והנה באירוע אחד מאוד יצרי, מאוד קסום, מאוד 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 טעון, יצאתם החוצה ושחזרתם לראשונה, צריך לומר, באתר, את הקרב הזה. ספר לנו קצת. בוא נגיד שהגדוד שחזר, כי זה שלא אנחנו, כי בודדים כן הגיעו. אני חושב שפה אחרי 50 שנה הייתה החלטה לעלות לגבעה, כאשר הוא אתר, אני רוצה שתדע שהאתר הזה מהווה היום גם את האנדרטה, הגדוד 66, יש שם מוזיאון, יש שם היכל ההנצחה, וגם לאחרונה הוצאנו ספר על התקופה, ככה שמבחינה זאת הכל התנקז לתקופה. גם אנשים אחרי 50 שנה מדברים יותר, ואני חושב שזה ש... אחת הקבוצות עשתה את המהלך המדויק מבתי פאגי עד לבית ספר, עברה את בית ספר לשוטרים ונכנסה לתוך התעלות והסיפורים, מה שאמר, זה מה שהכניס המון תחושה ואמוציות ואנשים. יש סיכוי שהאירוע הזה, הספציפי הזה, יביא את האנשים, אתכם, למשל, להרצות בפני תלמידים? כי הרי יש חשש גדול שהדור הצעיר שלנו מתנתק מההיסטוריה הזו. אז קודם כל, אנחנו עושים את זה דרך אגב, לא הרבה, אבל די הרבה חבר'ה בהתנדבות מוכנים לעשות את זה. הולכים לבתי ספר, אנחנו יוזמים מפגשים איתם, אנחנו יזמנו את הספר הזה שבו כתב אותו גינון אביטל על מלחמת ששת הימים בירושלים של שלושת החטיבות, ובספר הזה בעצם יש עצמה לא רגילה של הלוחמים, מאחר וחלק גדול מהמפקדים נהרגו בקרב הזה, והלוחמים המשיכו את הקרב. אני חושב שאנחנו היום עושים מאמצים גדולים מאוד להעביר את המורשת הלאה. כמה אתה חי את הקרב המפורסם? כמה הלחימה, הפצועים, הפצעים, כמה זה עוד מבעבע 50 שנה אחרי? אני באופן אישי פחות, אני מוכרח להודות. יש חברים אחרים שממש חיים את זה. אני יותר לקחתי על עצמי את המשימה להיות בהנהלה של העמותה ולדאוג למורשת ולהנחיל את הדברים. אני לא חושב שאני חי את זה יום-יום. יחד עם זה, אני מוכרח להודות שלפעמים, בכל מיני אירועים, בהחלט זה מרגש, ואני מוכרח לספר לך דווקא אירוע מרגש שקרה באותו יום. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל באנדרטה מורכבת משלושה מרכיבים, שתי פלטות משייש ופלטה ממתכת. ועל הפלטה ממתכת חרוטים השמות של הבנים של הלוחמים שנרגו, ובאירוע הזה, יהודי בשם אורבך, שהיה חייל איתי במחלקה, סיפר על הנכד שלו שנהרג באירוע בטיילת בירושלים, והמכונית של המחבל הרגה אותו, והחייל הזה, ארז, התאמץ להגיע לצבא, הוא היה חולה מאוד, וזה היה סיפור מאוד מרגש, ולראות את השם של אחד הנכדים מופיע על לוח הברזל. שזה מבחינתי, לא רוצה לגרור סגירת מעגל, וזה מראה שאנחנו לא מסיימים את המלחמה. גם 50 שנה אחרי. כן, גם 50 שנה אחרי. מכאן אפשר רק באמת להביא התפילה, שאולי מערכת החינוך תאמץ, תכניס יותר, תשקיע יותר, ולספר את הסיפור הזה לדורות הבאים. אמנון נויבך, אני מאוד מאוד מודה לך שבאת אלינו. תודה רבה לך. תודה רבה וכל טוב.